Yeah.
זה יוצא מה שאתה הוצאת.
Sit down. No, don't tell. Okay, no. Good, שימי את זה באמצע. את עושה בלגן, גברת, אני רוצה לעשות. רגע, אבל נראה לי... יודעת מה לעשות. אין, זה עוד הפעם לא. אני אראה לך. רגע, נו, תראי לי. נכון, וקודם זה היה זה, נו, את צודקת, נכון? הפעם השנייה זה היה זה. טוב, עכשיו אני מוכן. לבחור? טוב. נכון מאוד, נכון? איך ידעת? נכון? איך ידעת? איך ידעת? זה לא זה, זה היה הראשון. כן. אתה רואה מה שיש? מה רואים? מה ראית? לא, לא ראיתי משהו. תראי לו. אנחנו מתעלל לי כאן. נו. נו, כן, זה. יפה. יצא בסוף את הפרצוף? נראה. נו. זהו. יו? כי הכל באותו לאור. זהו. תוציא את הדרך. עכשיו תביא את המעטפה. לא יכול להיות. נו, נו, נו. איך זה יכול להיות? מה, אתה חושב את הכסף? מה, אני לא ראיתי את הקוסמות. תזרז, אתה מסתיר. לא ראיתי את הקוסמות, אני רוצה לראות. אבל עכשיו מנדלסון הגיע... אין מה לעשות, צריך לחכות שהוא יגמור. אני יכול להמשיך. אתה יכול לעשות את הקוסמות? אבל אי אפשר, עכשיו יש מנדלסון. אם אתה עושה לך, מה הבעיה? זה בדיוק מה שאמרתי לו, איפה? די לא הגיע. תביא את זה. זה בטח דני. אתה דיברת עם דני? כן, הוא לא. הלו? כן. הנה הוא בא, אסתי. איפה אתה בטח? מה? Yeah.